ציבורי! להיות בלי בית זה שאתה לא אוכל, אתה לא שותה, ואתה מקנה באחרים שיש להם בית והם עשירים. שר הבינוי והשיכון גלנט גיבש תוכנית להגדלת היצע הדירות בדיור הציבורי ב-7,200 בכל שנה. המשפחות שממתינות שנים לדיור הציבורי גילו אופטימיות, אך בתוך זמן קצר הבינו שהאוצר עוד לא אישר את התוכנית ויצאו במחאה כלפי מי שעומד בראש המערכת. אנחנו נוסעים לירושלים לבקר את ראש אגף התקציבים שאול מרידור. אנחנו הולכים לצעוק לו קצת, כל הילדים וכל האנשים שפה באוטובוס, ולהגיד לו שיאשרו בעצם את התוכנית לגור בכבוד. התוכנית, שצפויה להגדיל בתוך עשור את מלאי הדירות ב-73,000, מבוססת על משאבים שיוקצו כתוצאה מאגרות חוב, העברת 10% מתקבולי רשות מקרקעי ישראל, תוספת של 5% לקרקעות במכרזי מחיר למשתכן, יצירת תמריצי מיסוי ליזמים ועוד. נמאס לנו לחכות שנים בתור. התוכנית אומרת כל שנה 7,200 דירות בשנה. זה פשוט להציל נפשות, זה להציל אותנו מהרחוב, שלא נגור באוהלים, שלא נזרק מדירה לדירה, שיהיה לנו קביעות בחיים, שיהיה לנו ביטחון. את תלושה, את אדם תלוש, אין לך כבוד, אין לך ביטחון. את נרמסת מכל הכיוונים. אין יציבות, אין ביטחון. כל חודש בחודשו את לא יודעת איפה לשים את הכסף, איפה לחסוך, כאילו, את חיה מהיד לפה, ממש קשה. והמעברים האלה אני מניחה שהם מאוד קשים. קשים מאוד. איך הם מתמודדים? קשה מאוד, יש להם בעיות רגשיות, זה להכיר חברים חדשים, מסגרת חדשה, יועצת של בית ספר חדשה, מורות חדשות, רופא משפחה חדש, זו טלטלה לילדים, זו טלטלה, זה מאוד קשה. גרנו באוהלים, היה קשה, היינו צריכים לחסוך בהכל, באוכל, בדברים, בשתייה, היה קשה. המאבק למען הגדלת היצע הדירות לדיור ציבורי נמשך כ-30 שנים. ממשרד הבינוי והשיכון נמסר כי האוצר אינו מעכב את אישור התקציבים, אלא כרגע הוחלט על הקמת צוות בין משרדי שכולל נציגים מהאוצר, ממשרד הבינוי והשיכון, מהחברות המשכנות ומפעילי הדיור הציבורי, כל זאת כדי לדון בפרטי התוכנית ולקדם אותה. מאגף תקציבים באוצר טרם קיבלנו תגובה. מבחינת פעילות הדיור הציבורי, הן משוכנעות שעליהן להמשיך במאבקן. נגיע לבית בית מפקידי האוצר, להגיע אליהם, להפגין להם מתחת לבתים שלהם, שהם יבינו, אנחנו לא צחוק של אף אחד, יש תוכנית, אנחנו דורשים לאשר את התוכנית הזאת וליישם אותה. אני ממשיכה, אני הייתי בכנסת לא מזמן, ואני ממשיכה עם מיטל כהן, באמת המדהימה, אני ממשיכה במאבקים ובהפגנות. הפעילות מאמינות שהתוכנית, במידה ותאושר על ידי האוצר, תספק מענה לדרשתן הבסיסית לבית. האם משרד האוצר או משרד השיקום והבינוי יצליחו לגשר על המחלוקת ולאשר את התוכנית? אני מתכבד לפתוח את טקס האזכרה הממלכתי לזכרם של יהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. אותי מקומם העניין של האתוס ההצלה הציוני, הנרטיב הזה, הנרטיב השקרי. החיבוק החם על צירות הגומי של השייטת ובמטוסי חיל האוויר, הם הושיטו לכם יד, יד אחים. היום לפני 25 שנים על המוסד הוטל להציל את יהודי אתיופיה להביאם לישראל. כולה מניעה בעצם אותה תחושה של מבצע הצלה. זה נכון שהמוסד היה שם. אני גם כשאני רואה את הסרטון הזה של ההרקולס שנוחת באמצע המדבר, זה קסום, זה מדהים, אני מתרגזת, אבל זה לא כל הסיפור. במשך שנים פמפמו ופמפמו לאזרחי ישראל מי הם הגיבורים בסיפור, וזה המוסד והצבא, והם הצילו אותנו, והם אלה שהמושיעים, וזה לא נכון. הגיבורים זה אבא שלי, הנה, אתם רואים אותו, זה אבא שלי. גיבורה אחת כזאת, שלא נמצאת בספרי ההיסטוריה, הצילה את חייו של יאסו כשהיה ילד במחנות הפליטים בסודן. עכשיו, 30 שנה לאחר מכן, הוא בדרך לפגוש אותה.
הוא רק מחפש אותי. אתה יודע, כאילו זה נפל עליה באמצע העולם, כאילו, למה אבא לא סיפר לי את זה לפני 20 שנה? בשנות ה-80 עזבו כ-20 אלף מיהודי אתיופיה את בתיהם, ויצאו למסע חשאי וטראומטי מאוד לעבר ישראל. כ-4,000 מהם נהרגו בדרך, במחנות הפליטים בסודן. כיום מציינים זאת בטקס ממלכתי, אליו כמעט ולא מגיעים אנשים מחוץ לעדה האתיופית. איך נחשפת לסיפורי העלייה ממחנות הפליטים בסודן? קרובים שעשו את המסע הזה ומספרים לך את הסיפורים האלו, שאיך הם עלו ולמה זה קרה. בית ספר למדת על זה? בבית ספר לא. לא שמעתי את האמת בבית ספר או משהו על זה. לא רק היום מציינים את זה וזהו, לא היה יותר מדי. אני האתיופית היחידה בכיתה. כן צריך להרחיב על זה יותר, כן צריך ללמוד על זה, אולם. אנחנו גם רוצים להיות חלק מההיסטוריה הזאת, שגם ידברו עלינו בשיעורים. כשאתה גדל כאן כאתיופי, אין לך סיפור שלך להתייחס אליו, להשתייך אליו, להתגאות בו, לבקר אותו. הסיפור שלנו, אם אתה רואה במוסדות, במשרד החינוך, או בסוכנות, הסיפור שלנו מגיע מהרגע שההרקולס הגיע לסודן. כן, כאילו, שם זה מתחיל. אני אומרת, לא, יש לנו סיפור. אנחנו חיינו באתיופיה. חיינו באתיופיה מעל 2,000 שנה, עם מורשת מדהימה. חלקה טוב, חלקה רע, חלקה קשה. אבל אנחנו שרדנו המון שנים בזכות זה שהחזקנו בתרבות, בדת. ההורים במנטליות שלהם לא כל כך חססים לספר. תחשוב שאתה עבר עליך איזה טראומה. אתה מעדיף, אתה אומר, וואלה, מה שהיה, היה. עכשיו אנחנו קדימה, עם הפנים קדימה. אבל אני טוען שאם אנחנו רוצים להיות עם הפנים קדימה, אנחנו חייבים ללמוד מהטעויות של העבר. הם באו משואה קטנה. אני הייתי אלמנה. שני ילדים שלי, אחד בן 2, אחד בן 5, בסודן נתנו לנו כאילו אוהל כאלה, שנותנים לנו אוכל כאילו כמו תולעים כאלה. אז היו אנשים חולים, אנשים זה, פתאום בא, מישהו בא עליי. יורד לי בגב שלי, יכניס אותי, רצה כאילו לעשות, יכניס אותי לשם, לקח לי ילד בגב, בן 2. אמרתי לו, תעזוב אותו, לא. נתנו זריקה בו, הרקק זריקה שלו לא זה, נתנו בגרון בו. הרג אותו בן שלי, בן 2. אנס אותי, הרג אותי בן שלי, הרג אותו, גם אותי. בנרטיב הממסדי שהושמע בטקס בהר הרצל, אפשר היה להכיל את סיפורי הקורבנות מסודן. רעב, העצמה, והמגפות, עינו את הגוף ואת הנפש. אבל לא את הביקורת החריפה שמשמיעים רבים כלפי התנהלותה של המדינה באותם שנים. אני לא חושבת שהיינו צריכים להגיע לסודן בכלל. המוסד הגיע מאוד מאוחר ומאוחר מדי, ואני אומרת באחריות, לא היינו צריכים למות שם. אין סיבה. למה הם הגיעו כזה מאוחר? איך את מסבירה את זה? כי הם לא רצו אותנו כאן. יש דוח מ-73, כן. דוח ליטבק, כן. בהזמנה של משרד הקליטה, ב-73. שם הוא כותב שחור על גבי לבן, חבל להביא אותם. מי שעבד יום-יום וסיכן את הנפש שלו, את החיים שלו, זה הפעילים, הפעילים שלנו, כן. יהודי אתיופיה. לדוגמה, אנשי הדת האתיופים, הקייסים, הנהיגו את הקהילה באתיופיה והובילו את המסע דרך סודן. אבל בארץ הם נושלו ממעמדם. רק בתחילת השנה, לאחר 3 עשורים של מאבק, הכירה המדינה בסמכותם לחתן, והסדירה את מעמדם הדתי בחוק. סבא שלי, הוא היה מהמנהיגים שהפיצו את התודעה בקשר לקייסים, שהם לא קיבלו את המעמד שלהם, בתור רבנים של העדה. יש הרבה מנהיגים שכמעט ולא מדברים עליהם. זה התפספס בבית ספר, מאוד. אז למה לחטט בפיצי ההיסטוריה? סיבה אחת היא שהסיפור שהמדינה מספרת על העבר משפיע על זהותם של בני נוער אתיופים בהווה. אותם צעירים גדלים במחשבה שההורים שלהם הם מסכנים. ההורים שלהם הם אנלפבטים. ההורים שלהם לא מבינים. להורים שלהם אין היסטוריה. אין עבר, אין עתיד, אין שום דבר. עכשיו, מה קורה לאותם צעירים? הצעירים מנסים לברוח מהמקום הזה, כי הוא מקום שהוא נחות, מקום שהוא
שהוא... מה, להתרחק מההורים? להתרחק מההורים. אין גאווה, אין כלום. אז למה שאני מדבר עם אבא שלי? אנחנו תוצר של סיפורי חיים, אנחנו תוצר של סיפורים, אנחנו תוצר של זהות. בכלל בני אדם. בני אדם. אבל לא רק בני אדם הם תוצר של סיפורים, אלא גם לפעמים מדיניות ממשלתית. המדיניות נשענת על הסיפור. הם שלחו את כולם לפנימיות של עליית הנוער בשנות ה-80 וה-90, שיש שם רק מקצוע. תכשיטנות, מכונאות רכב, מדיניות של הפרדה עד היום. הקצאה של תוכניות סוג זין עד היום. בתפיסה שלהם הביאו אנשים נמוכים, עם תרבות נמוכה, ספק יהודים, למה שהמדיניות שלהם תהיה משהו אחר? למה שהמדיניות שלהם תהיה מדיניות של, של שוויון? למה שהיא תחשוב שאני יכולה להיות מנהיגה במדינה? בדרך לירושלים, יאסו סיפר שההסתייגות מהסיפור הממסדי הובילה אותו לחקור במשך שנים את העבר המשפחתי שלו, ושהמפגש היום עם האחות שהצילה אותו הוא בעבורו שיא של התהליך הזה. אתה מתרגש, יאסו? אתה חושב מה להגיד, אתה אומר, וואה, מה אני אגיד לה? איזה מילים אני... איך אני אקרא לה? האם אני אקרא לה בשם הפרטי או שאני אקרא לה... או שאני אקרא לה אימא? בצד שני, אני מאוד מובך גם. זה סגירת מעגל עם עצמי. הרי אני מתעסק המון המון בהיסטוריה ובעבר. אני מבין שכל זה התנקז סביב המפגש הזה. מה נשמע? מה שלומך? מה נשמע? מה שלומך? מה שלומך? היא חיבקה ישר, ישר ידעת שזוהי, כן. אסרס גטה הייתה אחות רפואית במחנה הפליטים בו שהה יאסו. למרות הניסיונות של השלטונות בסודן למנוע זאת, היא טיפלה והצילה מעל ל-100 ילדים. בהפסקה הביאו אותו, ולא הכניסו אותו, נעלו לו את הדלת, לא הכניסו אותו. ידעתי, זה העדה שלי. הכנסתי אותו, נתתי לו לשתות מקי, נתתי לו לשתות. הוא היה רזה, פשוט, פשוט משלשול רזה ממש. אני אתן לו כדור אחד. או הוא ימות, או יהיה. דיברתי איתו, אבא שלי יעשו, מה אני אעשה? יש לנו שני אופציות. הוא אומר לי, גם קברתי אחותו הגדולה. מה אני אעשה? אנחנו נעשה, נבחור משהו. באמת התפללתי, אמרתי, אברהם ישחק יעקב, ונתתי את הכדור, נתן לו, ישן, בא בבוקר, לאט, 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 השתפר. כמעט כמה ימים נשאר, לא היה איתנו עכשיו. לא היה איתנו עכשיו. ና እቺ አዘጌቶ ሳሉ ምትባል ይወልጀን ህዝጋብየር ወታሽ ልጀን ህዝጋብየር ይብለጥ እንጂ ህዝጋብየር ወታሽ ይሄን ይወተክታ ባሩኸ ሸም ተዳላኤል יש ארבי באמת יצאלנו יצאלתי אבל יש לי כשר עכשיו אני מאוד מתרגש גם אני מתרגש מאוד እቺ ታጋይ ጀግና ታጋይ ለህዝብ ያተረፈ ጀግናስ እንደማንም እንደማንም ተቆጥራ በእውነት ህዝብ መንግስት ታውን አለማዋቁ በጣም ያሳዝነኛል ዞታ ጊቦራ አሚቲት זאת שהייתה שמה, זאת שראתה, זאת שסיכנה את החיים שלה. אז במציאות בה המדינה מתעלמת מרוב סיפורי ההיסטוריה האתיופית, בעיקר אלו שלא מתאימים לנרטיב הלאומי של הצלה וגאולה, בני הנוער מחפשים דרכים אחרות לעצב את זהותם, מחוץ למערכות החינוך וטקסי הזיכרון הממלכתיים. ישבנו בחדר, אמרתי לה, אמא, אני רוצה לדבר איתך, כאילו, מה שעברת שם. וישבנו, היא דיברה איתי, היא אמרה לי על הכל, על מה שקראו להם שם בדרך, על מה שלא היה להם, שבועות שהם הלכו ברגל, בלי כלום. בחיים לא ידעתי מה הם עברו. אחרי שידעת על הסיפור, אז איך ראית את אמא שלך? והשתנה משהו? כן, אמא שלי. המורשת שלנו מחזקת מאוד את הזהות שלי. ובכל מקום שאני הולך, אני לא מפחד להגיד את מי שאני ומה שאני. וזה כאילו זה ברור שבן אדם עם שורשים הוא בן אדם מאוד חזק. מכירה פחות או יותר, ואני לא בעד. אני חושבת שזה חוק ממש גזעני. לא פרי ולא נכון. זה צודק. חוק צודק. אני רוצה בשבילי, כי הם לא עוזרים לי. והוא לא
מפלה באופן מיוחד או באופן נגש. ניצול לרעה של כוח הרוב. גורם לקבוצות גדולות באוכלוסייה להרגיש לא שייכות למדינה הזאת. כן, אבל לא יעזור, זה מדינה של היהודים. חלק כן השתתפתי. באיזו הפגנה השתתפת? בהפגנה של הדרוזים. של הדרוזים? כן. הם נותנים הכל ופתאום לעשות הפרדה ולעשות סכסוך. ולא, לא מתאים. הוא זוח לצבא, הוא חיובי, הוא אזרח טוב, אז חיובי מאוד. שופכים דם ופטריוטים טובים, ואלא עושה הלן. לגבי ההפגנה של הדרוזים, הייתי בה, אני תומכת ובעד. אולי צריך לעשות משהו נלווה בשביל הדרוזים וזה. אבל להתנות את זה, רק מי שמשרת בצבא. ולהפגנה של הפלסטינים לא יודע. לא, לא. אני לא בעד ההפגנה שלהם. יותר טוב להם מה שבמדינות ערב. הם מקבלים הכל. לי לא מתאים. ההפגנה האחרונה של הפלסטינאים עם דגלי פלסטין, שהם צעקו כל מיני קריאות, שהם שניות במחלוקת, וזה סתם להכניס גול עצמי. והערבים פשוט נסחפו אחריהם ועושים את הרעש הזה. והשמאלנים רצים אחריהם. יש בהם הרבה הרבה שבוגדים והם לא נאמנים למדינה. אני תומכת מאוד. גם זכותם להפגין. אני חושבת שצריך להמשיך ולהפגין עד אשר החוק ישתנה. אז האם התקשורת שמאלנית? או שאולי בעצם לוקחת חלק בהסתה לגזענות נגד הערבים. מהו בעצם החוק נגד הסתה לגזענות? פרסום דבר במטרה להסית לרדיפה, השפלה, ביזוי, כלפי ציבור או חלקים של האוכלוסייה, והכל בשל צבע או השתייכות לגזע או למוצא לאומי אתני. ח"כים, אנשי תקשורת ופעילי עמותות התאספו בכנס כדי לדון בנושא. בקשתי לשוחח על התפקיד שמילאה תקשורת במהלך השריפה בחיפה, ושלוש הנחות נתקבעו אצל הציבור. אחד, שמדובר בהצתות. שתיים, שהמציתים היו ערבים. שלוש, שהערבים הציתו על רקע לאומני. יש גם הצתות ויש הרבה מאוד לא הצתות, ואני לא רוצה למקד אחד כן ואחד לא, כדי לא לשבש את החקירה. האם זה אירוע לאומני? סביר להניח שאחד שזה הצתות, זה הולך לאזור הלאומני. כל דלקה שנגרמת כתוצאה מהצתה או מהסתה להצתה, היא טרור לכל דבר ועניין. ראש הממשלה אמר שאנחנו עומדים מול טרור מציתים. השר אלוף במילואים יואב גלנט אמר שמדובר בביטוי חדש לטרור ישן. ראש השב"כ לשעבר, חבר הכנסת יעקב פרי, אמר שהוא תומך גם באמצעים מאוד מחמירים, כמו הריסת בתים. כאמור, המשטרה חקרה וחקרה וחקרה. אנחנו יודעים היום שבסופו של דבר הוגשו אפס כתבי אישום כנגד מציתים על רקע לאומני. איך מרתיעים אותם? איך נלחמים במציתים האלה? יש לנו גם כלים שכבר הוכחו, כהריסת בתים. התקשורת היום, לדעתי, בוודאי בנושא הזה, לא מחפשת את הפוליצר, פרס סוקולוב, איתו היא לא הולכת לבנק, היא צמיעה לרייטינג, היא נגררת לספק, וסיפקנו, אני חושב, כתקשורת, את מה שהמונים רצו במהלך השריפה הזו, שערבים הציתו את השריפות על רקע לאומני, מה שכאמור אי אפשר לומר גם היום בבית משפט, אבל אפשר היה לומר בעיתון או ברדיו או בטלוויזיה. אנחנו בשידור חי בעקבות האירועים הבוקר בכפר אום אל-חיראן בנגב. באופן נחרץ מדובר בפיגוע דריסה של אדם שמזוהה עם התנועה האסלאמית, אדם שאפילו יש לו הזדהות עם דאעש. התחלנו את השנה ביום שחור שבו איבדנו את דודי. חשבתי לעצמי שהאירוע והאסון והטרגדיה של אום אל-חיראן תביא נקודת שינוי בדפוסי ההתנהלות של המדינה ושל כלי התקשורת. לא מספיק שגם נרצחים אנשים, היותר גרוע ברצח, הרצח כבר קרה. הרצח המתמשך זה בהסתה תקשורתית, זה בהסתה פוליטית וההכפשה של ראש הממשלה ואף גם נשיא המדינה. דם של הרבה מאוד אזרחים כאן במדינת ישראל יש לו ערך שווה, ערך שונה, כן, מאשר
האדם ההגמוני, כן, שנמצא פה, ואנחנו רואים פעם אחר פעם איך חקירות של מחש נסגרות או מהיעדר עניין לציבור. האם יש ציבור פה שלא מעוניין בתוצאות של החקירות האלה? אני לא מכירה אף אחד כזה. כמו שאנחנו תמיד צועקים בהפגנות, ההסתה מתחילה ממסדרונות הממשלה, ולצערי הרב, התקשורת משתפת עם זה פעולה וחוזרת על האמירות האלה ומשעתקת אותה. אז מלבד דיווח של אמירות מסיתות, כמעט ללא ביקורת, הוצגו בכנס גורמים נוספים להסתה בתקשורת. כמה ערבים מועסקים בכלי התקשורת הישראלים? מספרם מועט ביותר. ידיעות אחרונות, מערים, התאגיד החדש, ערוץ 2, 10, 4 ערבים מועסקים בעיתון הארץ. המוטו המרכזי של התקשורת בישראל הוא אנחנו הפטרונים על הערבים. ולכן אנחנו נסקר אותם, אנחנו נכתוב עליהם, מכאן מתחילה הגזענות. השנה הזאת התחיל התאגיד, מהדורת חדשות הערב המרכזית, 8% מכל הדוברים והמוראיינים שהופיעו בה עד היום הם ערבים. להבדיל, חדשות ערוץ 2, המהדורה הכי נצפית זה 4.5, אז מדובר כמעט בפי 2. ואני חייב להגיד שאני נוסע גם כי משהו אצלי נשבר. מרגשתי שאני משקר לילדים שלי, שהעניין הזה שהם יהיו אזרחים שווים הוא לא נכון. המצב הבסיסי הוא כל כך גרוע, בין אם מדובר בעובדים הערבים בתקשורת, לבין אם מדובר בייצוגם, בהתחשב בעובדה שהאוכלוסייה הערבית בישראל מונה 20%. התקשורת מתעסקת באזרחי ישראל הערבים מפרספקטיבה מאוד צרה, בין אם זה בהקשר של הסכסוך, בין אם זה בהקשר של מריבות בתוך הכנסת, הוא אמר עליו, והוא אמר עליו, ואין ביטוי תקשורתי לעמדות של אזרחי ישראל הערבים בסוגיות שעל סדר היום של החברה הישראלית. חבר הכנסת עיסאווי פריג' התייחס להסתה בתקשורת דווקא דרך ביקורת עצמית והציע הצעה פרקטית. אסור לנו כל הזמן להתכנס ולבכות, מסיתים נגדנו, מסיתים נגדנו, בסדר, סוואט. אז יצא לפעולה. איך אתה יוצא לפעולה? חייבים להיכנס לתקשורת ולקחת חלק בהבעת דעות. שיהיה לנו הרבה סייד קשועים. עצה שלי לכל הח"כים הערבים. זה שאתם מוציאים הודעות לתקשורת הערבית, זה משחק ביתי. קל מאוד לשחק בו. מספר ימים לאחר הכנס הראה תקרית ביפו שבה מהדי סעדי בשנות ה-20 לחייו נורה למוות על ידי המשטרה. אביו קורא למצות את הדין עם השוטר היורה. מחש פתחה בחקירת נסיבות האירוע. יש פה הסתה שכתוצאה ממנה אנשים נפגעים, אנשים נהרגים, יש לגיטימציה אפילו לפגוע במפגינים ברחובות, יש לגיטימציה לשוטרים להשתמש באלימות משטרתית נגד אזרחים, יש התעלמות משלטון החוק. כשמדובר בהסתה פוליטית אז יש אכיפה סלקטיבית כשזה בא מכיוון הערבי כלפי יהודים, אין אכיפה כשמדובר בהסתה נגד הציבור הערבי למשל. אם כך, מבחנה של התקשורת הוא בזניחת הרדיפה אחר הרייטינג וחיזוק תפקידה האזרחי, היותה כלב השמירה של הדמוקרטיה. אני חושב שכן חשוב שיהיה תכנים דתיים, אני חושב שגם כאילו, צריך להכיר את הצד הדתי, אבל לא צריך שזה ישתלט. תראה, אני לא מבינה מה כל כך ההתנגדות, לא מלמדים פה דברים רעים, לא מלמדים פה דברים בשפייה, בסופו של דבר אנחנו מדינה יהודית. זה כן חשוב להעביר את המסורת היהודית וכאלה, אבל יש דרכים לעשות את זה, ועכשיו עושים את זה עכשיו במערכת החינוך. די בושה וחרפה, זאת אומרת, אנחנו חיים במדינה שמערכת החינוך שלנו מושלטת על ידי שר חינוך שמאוד מאוד מנסה לדחוף תכנים דתיים בכל הזדמנות שנקראת בדרכו. אני לא רוצה עכשיו שתדחפו לי תכנים דתיים ל... יש סיבה שבחרתי ללכת לבית ספר חילוני. כתרבות, יש שם דברים נפלאים, יש שם דברים נוראים. כתוב שצריך לסקול הומואים. כתוב שאישה היא דרגה זין. התורה זה לא משהו רע, זה לא משהו של שנאה, זה משהו של כל כך המון אהבה. אני חושבת שהחינוך הוא טוב גם דתי וגם זה, אבל לא בהגזמה. אני לדוגמה לומדת תיאטרון ואני לומדת מיתולוגיה היוונית, אוקיי? ולא קרה לי כלום. לא הפכתי להיות מאמינה ואלילים ולא הפכתי לשום דבר. מה שמשרד החינוך עושה היום, לפי מה שאני הבנתי, זה מנסה לא להחדיר את זה כתרבות, לא ללמד את זה כתרבות, אלא ללמד את זה כאמת. יהיה
הילדים בגן שאומרים להם תבנו בית מקדש לשיר, כאילו נראה לי בעייתי קצת. מוקדם מדי, כי זה הגיל שהם הכי מושפעים ממה שאומרים להם. ספציפית בהקשר ההיסטורי אפשר, רצוי ומומלץ לדבר על הדברים האלו. זה לגיטימי לדבר על ירושלים, על גבול מסוים, כי יש גבול של ציונות, של ירושלים עיר בירה, יש לה משמעות בשבילנו. אני חושב שהגבול הזה עובר שאתה דוחף את בניית בית המקדש לשם. שיתנו לילדים בחירה, שיהיה לזכותו המלאה להכיר את שני הצדדים. אם אתם אומרים שיש כפייה דתית, להוציא מהילד את התכנים הדתיים זה כפייה חילונית לכל דבר. גם אם הוא בא עם בית הכי חילוני, והוא בעצם שומע את הערכים האלה שהם מתבטאים בכל מיני אופנים, מהמקרא, מהתורה, זה נותן לו איזשהו ערך מוסף. הילדים הם מגיעים ממשפחות חילוניות, ואף אחד לא שאל אותם אם הם רוצים, את ההורים, אם הם רוצים שזה מה שהילדים ילמדו וזה מה שהם יעברו את האינדוקטרינציה. מבחינתי, מכיתה א', ב', ג', ד', ה', ו', יסודי, ילדים יהודים צריכים להרגיש שייכות לירושלים. לדתיים יש את הלגיטימציה לכפות את הדת שלהם עלינו, ולחילונים אין את הלגיטימציה לכפות את החילוניות שלהם על הדתיים. לדתיים עדיין יש יותר כוח בעניין החלטות ובפוליטיקה. אם אני רוצה לנסוע מאשקלון, איפה שאני גר, לנסוע לתל אביב בשבת, אני לא יכול. אני רוצה לקנות לעצמי אוכל, שתייה, אני לא יכול כי יום שבת. אני הייתי מורה, אחד הדברים שאני הרגשתי במערכת החינוך כפייה חילונית, זה שהרבה פעמים לא נתנו לי לדבר דווקא על הנושאים האלה, לא נתנו לי להביע את עצמי בתור חרדית. We'll be right back.